שלום לכולם, אני צחי, הבעלים של חברת לייקס. אנחנו מתעסקים עם מכלים סמויים מגרמניה, מתעסקים עם תעלות ניקוז מצ'כיה. אתם תכף תראו את המוצרים. אנחנו הבאנו את המוצרים כי אחד שבא לעשות שיפוץ או שהוא בונה איזה בית, הוא לא באמת יודע איזה מוצר הוא מקבל. אני אכנס עכשיו עוד משהו שהוא בעצם חלק פנימי, זה כמו מכל סמוי, תעלת ניקוז. בעבר היה לנו את העיגול הזה, ששם היינו עושים את כל החיתוכים, והכל היה, והרוב היה לכיוון העיגול, וכבר לא עושים את זה. מה ששמים, שמים תעלת ניקוז. תעלת ניקוז שהיא פה האחד לכיוון הזה, כאילו אם אני הנחתי אותו, תחשבו שזה הרצפה, הנחתי את התעלת ניקוז, שמתי אותה, כל השיפוע הולך מפה, משאירים 5-10 סנטים, נותנים שיפוע קטן לכיוון הזה, מפה, זה תעלה שנקראת יציאה מהצד, זה תעלה אמיתית. מה שאתם רואים פה זה תעלה אמיתית, תכף אנחנו נכנס לפס ניקוז, מה ההבדלים בעצם. זה תעלה שאתה שם, מניח אותה על הרצפה, נגיד זה הרצפה, הנחנו אותה על הרצפה, מפה זה יציאה 40, מיציאה 40 מעביר צינור, זה תעלה שהיא 6.5 סנטים. בעבר הבאנו תעלות שהן גובה 11, 12, 13 סנטים, ומה קרה? אנשים הבאים לוקחים את התעלה, מחזירים אותה בחזרה אחרי שהם קנו, לא, אין לי מקום. אז היום אנחנו מביאים תעלות שהן 6.5, קשה למצוא את ה-6.5, 6.5 סנטים, שהוא מוגדר ב-6.5 סנטים, ואני אסביר למה, הוא מוגדר כאביק מוצא שמתחבר למחסום. זאת אומרת, התעלה הזאת, יש לה מחסום, אבל מה? בגלל שהיא נמוכה, בגלל שחתם המים הוא פחות מ-5 סנטים, שזה התקן, הוא מחויב להתחבר למחסום. מה עושה המחסום? מונע את הריח. מונע את הריח, כמו שבאסלה יש לכם מים, החתם המים, אם תמדדו, זה הרבה יותר מ-5 סנטים. מה שנשאר אחרי שהדחתם, אתם רואים את המים, זה חייב להיות יותר מ-5 סנטים, כי אחרי 5 סנטים כבר אין ריח. פה ב-6.5 סנטים, בגלל המגבלה של גובה, שאין לנו מספיק גובה, שאתה עושה את המילוי, אין לך מספיק גובה לשים, אז אתה מוציא את זה למחסום. עכשיו, למה אמרתי שזה תעלה עדיפה? זה תעלה עדיפה כי יש לכם גישה. יש לכם גישה, אם אתם רוצים לעשות, לנקות, להוציא את כל הלכלוך, מה שהצטבר, קל לניקוי. קל לניקוי, ואתם בעצם מנקים, מחזירים. בתעלה גם מגיע האופציה או לשים את זה עם ריצוף, ככה, או להשאיר אותו ככה. יש גם תעלה בצבע שחור מט, אתם רוצים בצבע שחור מט, אז יש לכם גם תעלות בצבע שחור מט. זה מתחיל ממידות 35, 45, 55, 65, 75, 85, עד 1.20 מטר. וזה מוצר צ'כי, שזה מוצר מאוד מאוד איכותי, וזה בעצם חשוב להבין, תעלה שהיא תעלה אמיתית שיציאה מהצד. עכשיו אנחנו נכנס לתעלה, תעלה ישירה, וכמו שאתם רואים יש לכם גם גרילים, תשימו לב, יש לכם גרילים שלבחירה, יש כזה, מי שרוצה כזה. בדרך כלל זה מגיע, כמו שאמרתי, בסטנדרט, זה מגיע בצורה כזאת, או שאתה הופך אותו, שם את הקרמיקה, או שאתה משאיר אותו בכך. אוקיי? תעלה ישירה, זה המצאה בישראל, ואני חייב להודות. זה התחיל שהיו מביאים תעלות מינירוסטה. אני אגע קצת בתעלות מינירוסטה, שהגוף, במקום פלסטיק, כמו שאתם רואים פה, הוא מגיע מינירוסטה. כמה חסרונות? דבר ראשון, זה כנראה הולך לרדת מהתקן לשים מחל, תעלת ניקוז מינירוסטה, מסיבה אחת. התעלות ניקוז שהיו מביאים, היותר זולות, היותר זה, יש להם הלחמות. זה בא בהלחמה, זה מישהו, זה אחד, זה מחליט, הגוף מחליט. עזוב את הנירוסטה, יכול להיות שהנירוסטה היא טובה, הגוף יכול להחליט. וגם כשאתה עושה הלחמות, אתה לא יכול לעשות שיפוע. אם תשימו לב פה, אתם רואים את השיפוע? כי זה חלק מתבנית. זה מאוד חזק. כל הצנרת שלנו בארץ מלמטה, מתחת לרצפה, זה פלסטיק. ואני לא ממליץ לשים תעלה שהגוף שלה בא מנירוסטה. אני ממליץ לשים רק תעלה אחד. גם בגלל העניין של ההלחמות שלאורך השנים, זה יכול לקרות משהו. שזה איזשהו סיכון שיש לך, כאילו כמו שהיה לנו צנרת מברזל, אז אתם שמים עכשיו ברזל, סוג של ברזל, מתכת, מתחת לרצפה, לא ממליץ. פלסטיק, נמצא הפלסטיק בכל הצנרת שלנו בארץ,
מתחת לרצפה, משתמשים בפלסטיק מאוד קל להרכבה. עכשיו, כמו שאמרתי, זו המצאה ישראלית, באירופה הם עובדים רק עם תעלה כזאת. פה בארץ, הבעלי מקצוע, מה שהם עושים, הם לוקחים את הקופסת מחסום, שמחברים אליה, הם מחברים אליה את המזגנים, מחברים אליה את הכל, בתוך המקלחת, שמים, בא הלקוח, רוצה תעלת ניקוז. אומר לה, בעל מקצוע, שלא תשמע, הבאתי לך תעלת ניקוז. הבעל מקצוע אומר לו, עצור, עצור, אל תביא לי תעלת ניקוז כזאת, תביא לי רק תעלת ניקוז מתחברת לקופסה. וזה תעלה שמתחברת לקופסה, בעצם מאותה חברה, מכניסים אותה ככה, בצורה כזאת, לתוך קופסת מחסום, והיא יושבת על מחסום. יושבת על מחסום, פה באה קרמיקה, בזה גם מה החיסרון של תעלה כזאת? חיסרון, שאתם רואים את החור? אתם רואים, אין לכם גישה, זאת אומרת שכל מה שבא מפה, זה מתחת לרצפה. יש סתימה, זה תעלה שעובדת, זה לא, אני רק נותן לכם את למה אני יותר ממליץ על תעלה שבא מהצד, אבל זה גם פתרון טוב. אבל לנקות את זה, זה יותר קשה לנקות את זה, ואם יש איזה סתימה וקורה משהו, אז צריך להכניס איזה מהקופסה, להגיע מפה לקופסה ולפתוח את זה, יותר קשה לנקות, אז זה המצאה הישראלית, בחינה פרקטית, בעבודה זה לבעל המקצוע הכי קל בעולם. שם את הקופסה, עושה את כל הצנרת שלו, שם את הקופסה, אפילו לא צריך את התעלה עוד. בסוף הוא צריך את התעלה, הוא משאיר רק, עושה אפילו את כל הקרמיקה, משאיר קטע של הקופסה, של המחסום, של המקלחת, הריבוע של המקלחת, בא בסוף, אפילו הרצף בא תוקע את זה, הוא מכין את הזה, הרצף בא תוקע לו את זה, אומר לו תרצף את זה פה, נגמר הסיפור. זה יותר קל, יותר קל לי. זאת תעלה שאתה צריך יותר לעבוד, זאת אומרת שאתה צריך את זה בתחילת הדרך. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה, זה לא אומר שזה לא טוב, אבל אני אומר שצריך לקחת בחשבון שאתם לוקחים תעלה ישירה, מבחינת ניקוי, זה לא יסתם לכם, יכול להיות גם 5 שנים או 6 שנים, יותר קשה לנקות, פה יש לכם גישה לתוך התעלה. זה ההבדלים בעצם בין התעלות, וקורים מצבים שפשוט אתם מביאים תעלה ואתם באמצע שיפוץ, ואומר לך, זה אני לא יכול להרכיב כבר את התעלה הזאת, כי כבר עשיתי אינסטלציה. אז חשוב שתבינו את זה לפני, מה אתם רוצים, אם אתם רוצים לקחת תעלה, בהגדרה שלה זה תעלת ניקוז, וזה פס ניקוז, זה ההבדל. זה בשלב ההתחלתי, שלפני שהוא עושה את האינסטלציה, צריכה להגיד לו שאני לוקחת תעלה שמתחברת למחסום, לא תעלה שיושבת על מחסום. לא. עכשיו, עוד נקודה, טוב שהילט את זה, סתימה יכולה לקרות ככה. לא יהיה לך בעיה עם סתימות, גם בזה לא יהיה לך בעיה, את האמת... הבעיות בתעלות ניקוז, העיקריות, זה עניין, הרי איך זה עובד? את הנחת את התעלת ניקוז, חשוב מאוד, שאם אני שמתי עכשיו את התעלה, הזאת, אוקיי? הנחתי אותה ברצפה. אני צריך שיהיה 2% שיפוע לכיוון המחסום. אז מה עושים הבעלי מקצוע? לוקחים צינור ג'קוזי, והקופסת מחסום שלהם נמצאת בסיבוב של לצד שמאל, לצורך העניין, ואין לו מספיק שיפוע, ומתי שזה נכנס, נגיד זה 43 ליטר לדקה, יכול לקבל, אז המים יורדים יותר באיטיות. עכשיו, זה לא בעיה של תעלה, הבעיה העיקרית זה ביישום של העבודה. תעלה זה משהו גולם, זה כמו ששמת קופסת ביקורת בתוך הרצפה. אין לו איזשהו מנגנון, הוא לא מושך את המים, הוא לא מוציא את המים, הוא לא עושה שום דבר, הוא פשוט, אם עושים את היישום נכון, דואגים ל-2% לכיוון המחסום, כמו שצריך, שיפוע, ולא בצינור ג'קוזי, בצ'וקמק כזה שהמים לא עוברים שם, צינור קשיח שרץ בצורה ישירה ב-2% לכיוון המחסום, ושיפוע לכיוון התעלה ב-2%, 1.5-2%. ואז לא ילך שום בעיה, אין בעיה, לא יהיה בעיה, ואנחנו מוכרים אלפי תעלות ניקוז, ואין לנו כמעט תקלות עם העניין של תעלת ניקוז, ובשירות כמעט אני לא מקבל על תעלת ניקוז. אם היישום נכון, וברגע שנגיד, את תראי איך את יודעת אם היישום הוא טוב או לא, אם את ממלאת הזה, ופתאום מתחיל להתמלות לך התעלה, כאילו בתוך המקלחת, מגיע לך מעל הקרסוליים, מגיע לך מים, אז משהו בתעלה, לא התקינו אותה נכון. זה הבעיה היחידה. כן, זה קצת, זה מאוד חשוב, והסיבה של ההדרכה הזאת היא בעצם שאתם תהיו ערניים גם לבעל מקצוע שבעצם
אתם יודעים מה, על הדברים, כאילו, ואם אתם קונים את המוצר, וזה לא משנה אם זה תעלה או כל דבר אחר, שאתם יודעים מה להגיד לו ועל מה יקפיד כדי שלא יהיה לכם את התקלות האלה. זה מאוד חשוב. וגם מי שרוצה ייעוץ, גם אנחנו את זה, אנחנו ניתן לכם ייעוץ, לקחו תעלה שלנו, ניתן לכם ייעוץ דרך גל.